אז אנחנו עכשיו נבקש מהתזמורת הפילהרמונית הצעירה, משהו כמו 100 נגנים, זו חוויה כזאת לא עברתם. האמת היא שזה כן. אחד מהחלומות חיי, להרגיש פעם אחת מה שסינטרה מרגיש יום יום. אין לו 100 נגנים, יש לו 60, כאן יש 100 נגנים. או יש 100? 100 נגנים. התזמורת הפילהרמונית הצעירה, דוד קריבושי, כבר על דוכן המנצחים. יגאל בשן, זהבה בן, לדבר אהבה. ידענו כבר ימים קשים מעבר, ראינו כבר לילות בלי צל של ענן, ורק כוכב קטן יאיר לאלה שיש להם מקום בלב מספיק לכולם. וילוז'ני, דבר אלינו אהבה.